שכל הלחצים על איראן יצליחו. לא, אנחנו לא הולכים לחשוף סודות צבאיים ותוכניות חיל האוויר. את זה נשאיר למומחים שמקצועם בכך. אנו חושפים פה נשק ייחודי ועוצמתי של עם ישראל, שבאמצעותו הוא מצליח לגבור על כל האיומים והסכנות. זוהי השמחה של חג הסוכות. כשאנחנו שמחים בחג הסוכות ובשמחת תורה, אנו מושכים אלינו מלמעלה מאגרים של שמחה וברכה. חג הסוכות הוא החג שבו אנו מתפללים למען שלום העולם כולו, והשמחה הגדולה והאחדות שלנו היא הכלי שבו שורה הברכה המיוחדת. מצוות הישיבה בסוכה והאכילה והשתייה בה קשורה לענני הכבוד שהגנו על עם ישראל מכל הסכנות בזמן היותם במדבר לאחר יציאת מצרים. המצווה השנייה, מצוות נטילת הלולה וארבעת המינים בחג הסוכות, פועלת לעצירת רוחות רעות ופגעים שונים מכל 4 קצוות תבל. נוסף על היותה גם סגולה לפרנסה טובה לכל השנה כולה. הרבי מלובביץ' עודד גם על החובה והזכות הגדולה לדאוג לצורכי חג לנזקקים, כדי שכל משפחה ומשפחה תוכל לחגוג את החג בשמחה, וכן לצאת ולשמח אחרים בחג הסוכות ולזכותם במצוות הישיבה בסוכה ובמצוות 4 המינים. כמו כן עודד מאוד להשתתף בריקודים בשמחת בית השואבה בלילות החג, ובפרט בריקודים בשמחת תורה עם ספר התורה. גדולי החסידות אמרו, את השעות של שמיני עצרת בשמחת תורה צריכים לייקר מאוד. בכל רגע אפשר לשאוב בדליים ובחביות אוצרות של גשמיות ושל רוחניות, וכל זה על ידי הריקודים. ואבא שבשמיים, כשיראה את כל בניו שמחים יחד מתוך אחדות אמיתית, ישפיע עלינו שפע עצום של ברכה ושמחה אמיתית, ויבטל את כל מזימות הקמים עלינו לרעה, ועד לברכת הגאולה האמיתית והשלימה, תכף ומיד ממש.